קרקע, וכיצד ביון מדגים את האפשרות של הטנק ליפול לתוכם, או להימנע מכך בעזרת טכניקה של החדרת גוף עגול, לייצר אפשרות למעבר. הפיל של הנסיך הקטן, הפכתי אותו. והנה הוא, לצד הבור של ביון, שני מיכלים עם מוכלים. זה מקום מאוד מעניין לראות כיצד צורה חוזרת אצל ביון. רישום זה הזכיר לי את המשחק סולמות ונחשים. ביון נולד באודו. מצאתי משחק סולמות ונחשים, זה עבורו. לקראת סוף פסקה זו, ביון כותב, הרעיון היה שלא לציית לפקודות בזמן הנכון ובאופן הנכון. העובדה שיש תצלומים בספר מוסיפה רובד מרתק לכתיבת ביון. מה שמראה שביון תיעד והוסיף תאריכים לתצלומים. וכתוב, You get some idea of the power of the tank. וביון כותב, נוראי מדי מלהסתכל עליהם. כל האותיות והשרטוטים כמו חרוזים בחלק העליון של הדף, קומפוזיציות שחוזרות על עצמן. זהו תצלום המעיד על כמויות החללים שהיו במלחמה הזו. בשלושת החודשים הראשונים של המלחמה נהרגו מיליון חיילים של בנות הברית. זהו תצלום של גדות התעלה דה נורד. ביון מציין שהוא מראה תצלום זה כדי שהוריו יוכלו להבחין עד כמה גדות התעלה תלולות ועמוקות. וזהו הגריד שפיתח ביון. הסכמה שעליה בנויה חשיבותו. רשת אותה החל לפתח בשנות ה-60 ומרכיביה הם עיקרי חשיבתו. הגריד מורכב מרכיבים, אותיות, מחולק לטורים עם מושגים כמו פעולה, חקירה, קשב, סימון, קונספציה ועוד. מושגים שמופיעים לאורך כל יומנו ורישומיו. ולאביב האורי. אני מבקשת להראות מעבודותיה ורישומיה של אביבה אורי הציירת. יש קשר מעניין בין אמירותיו של ביון לבין אמירותיהם וחיפושיהם של אומנים בני זמנו, כמו מרסל דושן, ג'ון קייג', ג'וזף בויס ואחרים. גם הם רצו לשחרר את עצמם מן הזיכרון, ממגבלות הטעם, עסקו במקריות, צ'אנס, באינטואיציה. וכשאני מביטה ברישומיה הרוטטים, המפויחים של אביבה אורי, אני לגמרי מבינה את ההתרגשות שלי מהחיבור שלהם לרישומי ביון.
ואם לקחתי מעט יותר מזמנכם, הרי רק אתנצל ואומר שכדי לתקוף חיבורים מספיקה אולי שעה. אך על מנת לחבר חיבור חדש לאחר שתקפתי, נזקקתי למעט יותר זמן.